כשעלו הבילויים לידי תקוות ויתת תקעו בארץ האבות, בקדחת הם חלו פה, מחמסינים הם סבלו פה, אבל מה שהוא לחש בלבבות, רחבו עם חרב ומקל לגרש, לא מתנקש ומתנקל, מרחובות וגדרה הוי, פתח תקווה וחדרה הוי, הם קראו לפלסטינה העולם. אז הגדוד כולו יצא לשמור על כבוד העם. אז העיר בכל רעדה, מה יקרה לו בבריגדה? והגדוד כולו כאיש אחד רע. אם זה טוב ואם זה רע, אין כבר דרך חזרה, אין כבר דרך חזרה. אם זה טוב ואם זה רע, שולח זור לרגע, לחסר פה את הנגע, אז אנחנו רק קראנו בלי טובות.